טוב, אז לקחנו את האוטו ונסענו לדרזדן. היום בשעה 4 ייפתחו כל השווקים של הקריסמס, זה הולך להיות מעניין. הדרך בדרך כלל לוקחת שעה, שעה וחצי, היום היא תיקח לנו הרבה יותר זמן כי רגע תראו את זה, יש שם כל האזור הוא בערפל מטורף, מה שגרם לנו לנסוע על בערך 80 כל הדרך, ערפל מאוד סמיך כמו שבדרך כלל בסתיו יש, אבל עוד רגע נגיע לדרזדן, נגיע גם למעבר הגבול. אז התחלנו בביס הראשון של שוק חג המולד, הקריסמס בדרזדן, ויש לנו פה לחמניה קצת יבשה, אבל עם פרוסות של בקר שמסתובב לו שם בנחת, ונתחיל עם ביס ואז שלוק יין חם. כמו שהגרמנים יודעים לעשות בשר טוב. טעים. גלו עין, יין רותח, מלא באלכוהול. אז המשכנו לביס הבא בסיבוב קריסמס בדרזדן, והפעם זה נקניקייה שנקראת ברטוורסט, עם קו מדויק שחרדל, כמו שהגרמנים יודעים לעשות, תראו איזה קו מדויק. ונראה אם יהיה פיצוח. רכה מאוד. אין הרבה טעמי לוואי, אבל אני אוהב את היחס בין הלחם לנקניקייה. היחס מעולה. קצת לחם, הרבה בשר, כמו שלימדו אותנו. מעין לביבת תפוחים, תפוח אדמה, עוד לא הבנתי, אני מאמין שזה תפוחים. זה מגיע עם רסק של תפוחים, שממש רסק, וסוכר, סוכר, פשוט סוכר, כמו אווירה של ספינג'. מזכיר לי לביבה קלאסית, אבל אני לא חסיד של תפוחים, במיוחד רסק תפוחים, אווירת הגרבר, אבל מריח טוב. זה תפוח אדמה. תפוח אדמה עם תפוחים. מישהו הבין פה את החיים. וואו. אי אפשר להפסיק עם זה. איזה טעים. וואו. טוב, עברנו לביס חדש, אני לא יודע אם אני הולך להשתמש עם מזלג, אבל זה פרוסות של דגים מטוגנים, הוא אמר לי שקוראים לדג הזה פולק, אטלנטיק פולק, אין לי מושג מה זה אומר, אבל בוא נבדוק. זה רותח ברמות, כאילו זה... אוי ואבוי. האמת שלא רציתי רוטב עם מיונז, כי זה עוד משהו שהוא מניע, אז לקחתי ככה, וזה מספיק טעים. שלמות. סייד סטייל. טוב, עברנו לביס הבא של שוק הקריסמס וזה דג הרינג עם בצל מוחמץ וכל מיני דברים טובים, וכולם מסתכלים עליי איך שאני אוכל וזה מגניב. הם אלופים בזה. שלמות על. וואו. לא מלוח מדי. חמוץ. המלפפונים בפנים, הבצל.
וואו, איזה כיף. מה אני אגיד לכם? חבל שאין שווקי חנוכה בארץ. מה נעשה? ולשטוף את הכל. האמת שקצת מבאס אותי, אני מגיע מפראג, ובפראג זה עולה, וואו, 3 יורו. כשהלכתי על משהו יקר, כרגע שילמתי 10 יורו על בירה, ושימו לב שכרגע אני באתי לקנות בירה, והיא אומרת לי, אני שמה לך, והיא לקחה לי בירה שעמדה שמה, וביקשתי ממנה, אמרתי, תקשיבי, זה בירה שעמדה, היא אומרת לי, היא עמדה 5 דקות רק. סידקו לבקש טרי, כי בסוף הביאה לי טרי, אבל שילמתי זה 10 יורו. הקרס כלולה גם בפנים. אבל לחיים. ולסקשן הכינוחים שלנו עברנו לאיזשהו מעין קרקר מתקתק, כמו עוגיות הבאגי, אבל מתוקות עם אבקת סוכר. לא יודע איך להגיב למאורע הזה. זה מעולה, היא הביאה לנו עוד איזה ספינג' של גרמנים, מולה בכלום, אני לא הבנתי מה זה, אבל נראה, אני לא יודע מה קורה בחגים האלה, רק מטוגנים אוכלים בחגים האלה. מאוד פלאפי. קריספי מבחוץ. וואו, והאמת שאחרי כל זה אני חייב בירה. שטוף את הכל. והם עושים שם משהו עם... פשוט מטורף ההשקעה הזאת שהגרמנים עושים לכל השווקי קריסמס שלהם, כאילו, תראו מאחוריי מה הולך, וכל הפרטים הקטנים, האמת שיש איכות ממש גרועה כרגע בגלל החושך, אבל אנחנו כבר חצי שעה בשוק, ואני פשוט קולט שלא ראינו אפילו נקודה אחת מהשוק, זה שוק עצום, כאילו. אני חושב שזה דבר שאם אתם באזור, חייב לקפוץ לכם. ובביס הבא שלנו, של הקריסמס, מה אוכלים היום? האמת שבאנו בעקבות הריח של השום, כי יש פה ריח של שום מפגר, כאילו יש ריח של שום מטורף, אז החלטנו לקחת את הביס הזה, וממש בעקבות הריח הגענו, וזה מה שיש פה. אז מה יש לנו בבגט פה? בגט קלוי, מלא שום, בכמות פסיכית, כאילו מלא שום, עגבניות וחתכות קטנות של מעין ריבת בייקון קריספי, אז בוא נבדוק. אולי יהיה גם ביס דרך המיקרופון, אנחנו נסדר את זה, ובוא נבדוק טוב, יש פה לחמניות ממולאות בגבינה ועוף או גבינה וירקות. בחרנו בגבינה ועוף, כי בשר פרוטאין זה תמיד טוב. ולשמחתנו, הפעם הם הולכים להביא לנו רוטב שמנת חמוצה ולא מיונז. זה רותח ברמות כמו עגבנייה בטוסט ועוד יותר. מדובר בלחם קריספי עם עוף שמנת חמוצה מלמעלה ולא מיונז, ומלא גבינה מותחת. אני מקווה שאני אתן ביס פה ואני לא אצטרף לי על השון, אבל זה חם. אכלתי ביס מהלחם, בוא ניתן מהגבינה עכשיו, פחדתי, בוא נראה אם נצליח.
הקארי. זה עם קארי בפנים. אני חשבתי שמדובר בסתם גבינה, אבל מדובר בגבינה עם קארי, עם עוף. וואו, זה מטובל. כמה שמרגיש לי קצת מרכז אירופה. מזרח אירופה, אבל וואו, זה מושלם. איזה ביס בקור הזה. ועברנו לגרסה השנייה של היין החם, זה בעצם שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, אני הפסקתי לספור, אבל הפעם זה עם רום ומלא תפוזים, וכל הדיבור הזה עם קרמל. לא מיוחד, בסדר, אבל בעצם, רגע. מעניין. מהראשון היה באמת מנצח, זה נחמד. גם כאן היינו צריכים לקנות כוס, שימו לב שכל כוס עולה 5 יורו, אנחנו כרגע עם 6 כוסות, מכל שוק אנחנו צריכים, אז החלטנו להזמין מאמזון גרמניה גם מעין מדף לכוסות שיהיה בבית, כי 6 כוסות והערב עוד ארוך. חיכיתי מלא זמן, ממש מלא זמן לדבר הכי אהוב עליי בערך, שזה הרמונים, צ'סנאט. ותראו, זה נפתח. Very hot. וואו, איזה טעים. וואו, תראו. איזה טעים זה. זה רך זה. אבל עדיין קצת פריך.